מה גורם לקמטי הבעה להיווצר? התנועות החוזרות ונשנות שאנחנו עושים באור הפנים, שרירים שאנחנו מפעילים, יחד עם תהליכים שקשורים לנזקים של קרינת UVB של השמש משך השנים, וגם תהליך מובנה של ההזדקנות שלנו שמשליך על כל המרקם של האור, גורמים לזה שבשלב מסוים מתרחשת קריסה ברפידה שמגינה על האור שלנו, והשבר הזה הוא הקמת, שאחר כך כבר קשה מאוד להעלים אותו, אפשר רק לנסות לצמצם אותו. ומה שמצאנו בהקשר הזה, שיכול לסייע לנו, זה מיתון מקומי של הטונוס. יש צמח שנקרא אקמלה ספילנטס, שבו יש קנבינואיד, זה חומר שיש לו השפעה קצת כמו חומרים שיש בקנאביס, אבל הוא לא חומר שמשפיע על המוח שלנו, אלא מה שהוא עושה הוא סוג של שיתוק מקומי. אנחנו לוקחים ממנו ממש מעט, מחדירים לתוך קמטי הבעה, ומקבלים תחושה כמו עקצוצים אצל רופא שיניים לאחר הרדמה מקומית, וכדאי לעשות את זה בכל יום, כדי מקומית לעבוד על הרפיית קמטי הבעה.